סולטן טורקי. אני חוזר על השאלה, איזה יישוב בארץ ישראל נקרא על שם סולטן טורקי? איך? כן, תשובות. רגע, אתה יודע, אבל אני כן, אתה יש לך תעודה על זה, זה לא חוכמה. כן? חבר'ה, מי? רמז. לא רחוק מפה. סולימניה מהחמדה. סולימניה, לא. יש יישוב כזה סולימניה, אני לא מכיר. אליהו מר חמדת, התשובה היא לא, בתור מי שזכה להיות בחמדת בשנותיה הראשונות, 98 אי שם, במאה הקודמת. כן. ארגמן. התשובה היא, ארגמן לא, ארגמן אנחנו ניגע, זה פה רחוק, זה התחנה הבאה שלנו. חמדיה, חמדיה. ואני רוצה להכיר לכם ידיד אישי שלי, קצת רחוק, אבל זה מה שיש. רבותיי, תכירו את עבדול חמיד השני. הנה הוא פה. הבחור היפיוף הזה, אתם יכולים לזהות לפי הלבוש, לפי הכובע, בעיקר לפי המונטאז' שפם, שהוא טורקי, נכון? והסיפור שלנו פה מתחיל בתקופה העות'מאנית. עבדול חמיד השני מושל בין 1876 ל-1909, והוא במשך 34 שנים מושל באימפריה העות'מאנית, והוא רוכש המון המון אדמות פה באזור וגם מעבר לירדן, שנקראות ג'יפטליק, ממש מאות אלפי דונמים. בתקופה שלו שגשוג אדיר באימפריה העות'מאנית, מקימים את הרכבת החיג'אזית, טלגרף, חינוך ובתי ספר. מה? הוא רוכש, תראה, אצל הסולטן הטורקי אין הרבה הבדל, נשמה. הוא רוכש, זה שלו ושל הממלכה, זה אותו דבר. אבל... הוא רוכש בשבילו עם הכסף של הממלכה. בדיוק. היטבת להגדיר, עוד שנייה ניגע בסיפור אנקדוטה מעניינת עם הסולטן הזה. הוא בונה גם דבר באותה תקופה של מחדש באימפריה העות'מאנית, ספינות קיטור. חבר'ה, הרכבת החיג'אזית, טלגרף וספינות קיטור זה מהפכה של ממש. זה מאפשר לשנע צבאות. זה מאפשר להקים בתי ממשל, זה מאפשר לגבות מיסים, זה מאפשר באימפריה האדירה לשלוט. וכשמתחיל הדבר הזה, את צריך לבנות סרעיות. מה זה סרעיה? בית ממשל. ואכן המבנה שאתם רואים פה מצד ימין הוא מבנה ממשל מהתקופה העות'מאנית. שימו לב אל החלונות הגדולים, שימו לב להבדל בין הבנייה בין המבנה הזה אל המבנה הזה. שימו לב שנכנסנו, שהייתה איפה שישבתם בהתחלה, שיש קיר חיצוני, והמבנה הזה, וזה באמת המבנה שנבנה בהתחלה, מבנה שרה הוא מבנה ממשלתי, הוא יכול לשמש גם לגביית כספים, גם לרישום מקרקעין, גם לבית משפט, כל מה שצריך ממשל באותה תקופה, וגם כן לשומרים. באותה תקופה מתניידים על גבי סוסים, אני מבטיח להקים אתכם פעם אחת, אתם בצל, אחרי זה ניכנס פנימה, מצד שמאל, ונראה את תאי הסוסים שנמצאים עד היום בפנים, נראה את הטבעות על הקיר, ששם היו קושרים את הסוסים, או נמוך או גבוה, ונראה גם את השקטות שהשקו אותם ואת האוכל משני צידים, יכול מספור כמה סוסים היו פה, או כמה אורוות יש פה, ולהבין את גודל האירוע. השנים עוברות, ולפני שנעזוב אתכם את עבדול חמיד השני, אני רוצה לספר לכם אנקדוטה קצרה. אתם יודעים מי נפגש איתו? הרצל. נכון מאוד, הרצל נפגש איתו, והרצל מגיע אליו בשביל להגיד לו, בוא נעשה עסקה. אני אקנה ממך, אגייס כספים ליהודי העולם, אני אקנה את אדמות ארץ ישראל, וגם כמאמר השיר, נכניס לך בכיס, הימני או השמאלי או איפה שתגיד, קצת מרשרשים, כנהוג באותה תקופה אצל... כן, איך אמר, איך שר יורם גאון? צריך בקשיש לפיך הנבזה, נכון? ככה הוא אומר. אז זה מה שקורה. תקשיבו טוב מה עונה לו, עבדול חמיד השני, כתבתי את זה פה ואני רוצה להקריא לכם מהכתובים. זה קורה ב-1896 המפגש הזה ועונה לו ככה. חוכמה בגויים, תאמין, תקשיבו טוב. לא אוכל לוותר אפילו על חלק מהממלכה הטורקית, כי לא שייכת לי, אלא שייכת לעם הטורקי. כל עוד אני חי להסכים שיחלקו את הגוף שלנו, רק את גוויתנו יוכלו לחלק.
אני חושב שאפשר לקחת את המשפט הזה, להעתיק אותו ולהעתיק אותו בכמה מהמקומות, במיוחד בעת הזאת. אז בעצם... בכנסת. אז בעצם המצודה הזו, המבנה הזה, נבנה על ידי הטורקים. סוף מלחמת העולם מגיעה, וכמובן הבריטים כובשים את ארץ ישראל, אלנבי מפורסם בחנוכה, צועד במצעד הניצחון, מחכה כמה ימים, וביום השלישי לחנוכה הוא נכנס ונעמד שם מול מגדל דוד, עד כדי כך שבאנגליה מפרסמים יהודי אנגליה תמונה של יהודה המכבי ואלנבי, שניהם שחררו את ירושלים בחנוכה. אלנבי הוא נוצרי אדוק והוא מאמין והוא מחבר את כל הסיפורים ביחד, ומגיעים גם לכאן. והדרך הזאת היא דרך חשובה מאוד, כי היא שולטת על שני מעברים שמעברים היסטוריים מקדמה דנה. המעבר הראשון הוא מעבר של נחל תרצה, היינו פה, ראינו, נסענו, הוא עולה להר, אחת הדרכים הנוחות לעלות להר, תלכו דרומה, תלכו צפונה, אתם עם צוקים, עם בלגן, מי שתהיה פה בתלקית פירן, כן, לטפס אותו זה לא דבר קל. מי שיורד בכיוון דרום נתקל במצוק העתקים, כן? חוץ מהוודיות שיש שם שהן יחסית נוחות, כל השאר אלה מקומות קשים. והדבר השני זה שולט על ציר שנקרא היום בשפתנו ציר 90, נכון? תפיש הביקה. אבל לא רק, מי שייסע ימשיך פה לכיוון הביקה, הוא יראה שיש מוצבים צבאיים גם עתיקים ששלטו בעצם על חלק ממעברות הירדן. אם היינו, אחד התכנונים של הטיול הזה היה להמשיך לשם, אבל כמות הרחבים וכו' לא אפשרה, נעשה את זה בהזדמנות אחרת, להגיע לגשרים שנמצאים, חלקם היום מפוצצים, חלקם משתמשים בהם עד היום, שחוצים בין צד אחד, ארץ ישראל, הצד השני, זו שלנו זו גם כן, עבר הירדן המזרחי. בעבר, בתקופה ההיא, לא לפני הרבה זמן, הירדן זה וואחד נחל, זה לא היום כמו היום איזה שלולית קטנטונת, היום זה אחוז אחד ממה שהיה הירדן. לא נדבר על הירדן, אבל אחוז אחד, תבינו איזה גודל של נערות, יש לנו עדויות מבית הערבה למי שהיה פה בטיול, שהם שפים עם סירות ודגים בירדן, כן? שפים עם סירות ופשוט דגים, כי זה מרחק גדול. ובשנת 36 דילגתי המון שנים קדימה, עד 39, בארץ ישראל כבר שולטים הבריטים, המרד הערבי הגדול, הערבים פה משתוללים בארץ, ואחד הדברים שמפחידים את הבריטים זה התגברות של נשקים, מכיוון עבר הירדן לכיוון ארץ ישראל, מוכר לכם, כן? יפגוש לנו כמה שנים אחרי זה בתקופת ארץ המרדפים. והם בונים פה לאורך כל הבקעה כמה מצודות, אחת מהן ביריחו, אחת פה, אחת בטובס, יש גם בצמח מצודה כזאת. וברחבי מדינת ישראל נבנים מצודות שנקראות מצודות טיגארט. למה מצודות טיגארט? כי מי שיזם את הרעיון, איזה קולונל אחד שהיה בממשלת הוד מלכותה בהודו, נכון, והיה כמה חלופות. אני אגיד לכם שהמקום שאני יושב בו היום בנווה צוף הוא בתוך מצודת טיגר כזאת. ועשינו שם איזשהו מחקר עמוק מאוד וארוך, והגענו אפילו למחירים, כמה עולה מצודת טיגר, כמה עלה לבנות אותה. חבר'ה, הימים הם ימים של מלחמת עולם, וממשלת הוד מלכותה משקיעה פה מיליונים רבים במצודות האלה. אלה המצודות הפשוטות, בנווה צוף זה מחופה באבנים. ותשימו לב להבדל בתפיסה ובצורה. אתם רואים פה חלונות קטנים, הברזלים שהיו עליהם, היה פה משקופי, היה פה סורגים, סליחה, בכל החלונות, במיוחד בחלונות שפונים החוצה, הם חלונות קטנים, מצומצמים, אתה שם דרגש מבפנים ואתה יכול להשתמש בזה כירי. לעומת זאת, החלונות של הטורקים, אתם יכולים לראות חלונות גדולים, רחבים, שמכניסים אור, שניהם בקירות אוויר, ומה שהם עושים, הם בעצם מקיפים את כל המצודה הזאת, שני מגדלים בשני הקצוות, בשני הפינות, ובתוך המגדלים האלה יש לנו בחלק העליון בריכת מים מוגנת בתוך המגדל, מסביבה חרכי ירי שאפשר לראות דרכם. אחרי זה אנחנו נטפס למעלה, איפה שהבחור שם נמצא למעלה, הלאה, יש שתי גרמי מדרגות, אחד יהיה לעלייה והשני לירידה. לא בדקתי קונסטרוקטיבית את המבנה, אבל בינתיים נראה שזה מחזיק, לא לקפוץ, זה בטוח, ואז נוכל לראות את כל יופייה של המצודה. הבריטים בעצם מקימים לעצמם בסיסים קטנים. בתכנון של המצודה הזו, היא מתוכננת, הדרישות המבצעיות, הדמ"ס של המצודה, זה לשרוד במשך 3 חודשים כשאתה מבוצר.
בחוץ יש התקפות, מתקיפים, באים, חוזרים, יוצאים, שלושה חודשים אתה צריך להחזיק פה מעמד, בהיבט של אוכל, בהיבט של הגנה, בהיבט של תחמושת, בהיבט של מים, במקום החם הזה. כמובן שאת המים הם מביאים מ... לא מעין בידן, אבל מתרצה, מהנחל שזורם פה מתחת, נכון? יש פה למעלה כמה בריכות, בעצם דואגים שם. במגדל הזה המים שם תמיד מלאים, ואפשר לתת לבהמות לשתות וכו', ואם עכשיו נכנסים למצב של מצור, ואי אפשר לצאת החוצה, אז הבריכה הזאת מספקת את השתייה של האנשים פה, עד שמגיעה תגבורת. אז זאת התקופה של המנדט הבריטי, 1948, חסדי השם, עם ישראל חוזר לאדמתו, חוזר לביתו, והשלטון בארץ ישראל עובר הממשל הבריטי נכון, לירדן. פה תזכרו, אנחנו 19 שנים יעברו מ-48 עד 67 עד שהמקום יגאל, וזה מוקם כבסיס צהל אחרי 67 שנקרא, איך קוראים לבסיס הזה? מחנה אריה. למה מחנה אריה? נכון, רגע, נספר. אריה, יש פה גם יישוב ליד שנקרא ארגמן, אנחנו נהיה לידו. ארגמן, ראשי תיבות אריק רגב וגדי מנלה, נכון. אגב, שם מאוד מאוד יפה לדעתי, המילה ארגמן, אבל זה ככה יצא מהראשי תיבות. מחנה אריה נקרא על שם אריה שנהרג פה בארץ המרדפים, באחד המרדפים ליד צומת גיטית במערה. לא המערה. פצאל, זה פצאל. זה ליד פצאל, פצאל. נכון, נכון, בסליחה, טעות שלי בפצאל. בתקופה שהפדאיון חודרים פה בירדן, עוברים את הגבול, מנסים לחבור אל החיים בגב ההר, כדי לעשות פיגועים וכו', ואחד המרדפים, הוא נפגע. זה המתודיקה שאני משמיע את השיר על ארץ המרדפים. אין לנו זמן, דילגתי על השיר, היה מרגש. ממשיכים הלאה. טוב, אני יקצר פה כי אפשר לדבר רק על מצודת טיגרט עכשיו שעה וחצי, יש לי פה תוכניות של המצודה, יש פה תמונות מלפצ'ר, אני אעבור ביניכם, אראה לכם לפחות את התמונות של המצודה, אנחנו נראית. אני רוצה להזמין לפה, לא יודע אם להגיד איש עדות, אבל אחד מהאנשים שלחם פה למלחמת ששת הימים, איש עדות זה קונוטציה למקום אחר וזמן אחר, בכבוד. פתח פיך ויהיו דבריך ממי שהיה פה. ברוכים הבאים. בית, אם יש פה מישהו שהיה באוטובוס 5 וישמע את זה פעם נוספת, אז זה הפתרון של חלום יוסף על הישנות. החלום שנית, כמו ירשם לעשותו, אז זה לא נורא. אני פותח בציטוט. מכאוביי היו מעבר למה שהייתי מסוגל לשאת. התחלתי קורא אללה הוא אכבר. עוד אשוב, עוד תשוב חטיבת שריון 40 הירדנית, עוד נשוב אל ירושלים, עוד נשוב אל ג'ינין, עוד נשוב עם חוסן, אל שכם. זאת העדות של המח"ט של חטיבה 40 הירדנית, קולונל רחם עינד אל גאזי, שעובר ביום שני בבוקר את הירדן. עכשיו לצורך העניין, כי אני רוצה שישארו בצל, קו הצל זה קו הירדן. עכשיו אם יש פה שלושה ילדים שמוכנים לבוא דקה, אני אשמח. דקה. יכולים גם ילדים בני 40, 60. תעמדו שם. לצורך העניין, האבן שם זאת שכם. לא רוצה לשים עוד ילד בצל, בשמש. יום שני, 8:10. רגע, אתה הצגת, אמרת מי אתה? שמי לוי גיבון, אני מקיבוץ טירה צבי. אז בששת הימים הייתי סגן, זה שני עלי זית, השתחררתי אלוף משנה, תפקיד אחרון מפקד בית ספר לסיוף של צהל בצאלים, דרך כל המלחמות.
הוא אמר לי, לוי, אין לך זמן. אמרתי, תן לי 2 דקות ליום. 12 דקות. הוא אומר, זה הרבה, תן לי 1 דקה ליום. כי כשאני מספר על מלחמת יום כיפור, שזה 18, אז זה לוקח יותר זמן. לצורך העניין, אני ממם סיור בגדוד טנקי AMX, טנק קטן, 3 אנשים בטנק, טנק צרפתי, לא עלה אתכם, ואנחנו יוצאים מקורדני בשבת של הגיוס, ויוצאים עם הטנקים עד לחורשת עין זיתים. יש שם אנדרטה של חטיבת רעם, שריון, שם אנחנו יושבים. ובמוצאי שבת, לפני המלחמה, אנחנו עוברים מעין זיתים לחורשת המייסדים מול יסוד המעלה, ושם אנחנו יושבים. יום שני בבוקר, 8:10, אנחנו שומעים, לא היה לנו וואטסאפים, שומעים ברדיו ברשת הקשר כשהתחילה מלחמה. הוותיקים במחלקת הסיור שלי, שלפני 19 שנה, איפה הם היו? במלחמת העצמאות. מה, שוב לא נשתתף במלחמה, שוב המלחמה תהיה בדרום, ואז אומרים, יאללה, עכשיו אתם, ב-8:10 בבוקר של יום שני, מתחילים לנסוע בדרך בה בנו. אתם עוברים את גשר דמיה, גשר אדם, אדם מהיר, עד סולטן, מוזכר במעבר של בני ישראל, ואתם מתחילים לנוע. תתחילו לנוע בשורה, כשאתם, המשימה שלכם להגיע לצומת שכם, ומשם להתפצל. אחד, תגיעו לצומת שכם, תשלח אחד ימינה, ושניים שילכו שמאלה. הם מתקדמים, והם נוסעים, החטיבה 90 טנקים, ב3 כוחות. מובילה אותם, לא לקחתי עוד ילד, כי זה שמש, אתם יכולים, תחזרו, כי שמש ואני לא, יש לי סיפור אישי עם שמש ומכת חום, אז אני לא רוצה, אחר כך, תעמדו פה בצל, תודה רבה. והם מתקדמים, והם נכנסים לוואדי פארה, נחל תרצה, ואומר להם המגד, חבר'ה, תיסעו בזהירות, כי יכול להיות שהיהוד יהיו כבר על הערים. ראינו ג'בל תמון, ראינו ג'בל כביר, ובמיצר הזה, והם מגיעים לצומת שכם, איפה שהיינו, באל בידן. הם מגיעים, ואז הם מתפצלים לשתי כוחות. גדוד אחד עובר את שכם ומגיע לדיר שרף. גדוד אחר עובר את שכם, נוסע למה שנקרא צומת קבטיה, צומת החללים, ואתמול היה יום עיון שדובר עליו במבוא דותן, היה מאוד מעניין, עסקנו שם בחלק מזה, ואותם הם יורים לעבר עמק ישראל. ואז חטיבה 45 ביום שלישי נכנסת דרך צומת מגידו ומתקטשת מולה, מול אותו גדוד שמגיע ביום שלישי באזור עמק קבטיה, עמק דותן, לא יגע בזה. אחד הגדודים, הילד שלח ימינה, הם בצומת של אל בידיין הולכים לכיוון טובס. לכיוון טובס מובילה את הגדוד הזה מחלקת פלוגת שריוניות, מי שמכיר גם היה, יש בו חבר'ה שיהיו בצנחנים בששת הימים, כן, אבל הם כבר לא פה, או הם לא פה, או הנכדים פה. היה שריונות גם אצלנו, אהוד שניידר בתל אלפוי, שם הוא נפל, ושריוניות וגדוד, והגדוד הזה עובר, ואף אחד אין מולו. אז הוא אומר, יש לי פה מפה עם הקו הירוק של אז, בואו נתקדם, מחר ביום רביעי נגיע עד לכיוון ג'למי, אזור מוקבלה, האזור הזה של צומת ישראל, ומשם נגיע לאפולה. והם בלילה של יום שלישי עושים חניון לילה בכרם זיתים בין הכפרים כפר והקייבל. לא, אני אומר שמות, אבל אנחנו, הגדוד 266,
חטיבה 37. עם גדוד 377, גדוד שרמנים מחליטים להשאיר אותו על יד קיבוץ דן. הוא אחר כך ישתתף במלחמה של תל פחר, והוא יבלום את הכוחות הסורים שיורדים ביום שני לכיוון עמק החולה. ויש שם שני מקומות שאתם מכירים, אחד זה מפל הטנק ואחד זה צומת הטנק. שם הם בלמו את הטנקים הסורים. אז זה 377 נשאר שם, בגולן. שני גדודים, אחד בפיקודו של משקה נוראי, גדוד החרמה 278, ואחד בפיקודו של רפול שפר מקברי, גדוד האמיקסים. אנחנו מתקדמים, ביום שלישי בלילה עוברים את הפולה, יום שלישי בבוקר עוברים את צומת ישראל, מוקבלה סנדלה, ומתחילים להתקדם לתוך דיר אבו דעיף, בית קד, כל המקומות האלה תלפית, שראינו אותם בתצפיות, שהיינו בהר ברקן לעבר צפון השומרון. והמשימה שלנו לעזור לחטיבה 45 לבוא על ג'נין מצפון. אבל ביום שלישי בלילה, כבר חטיבה 45 השיגה עליונות על הגדוד טנקים שתקף אותה, ואז אומרים לנו תמשיכו דרומה, ואנחנו בחניון לילה כאשר מולנו חניון טנקים שלהם, ואחד לא יודע מהשני, מרחק של אולי קילומטר. ואז המח"ט שלנו אורי רום הגה רעיון אדיר, הוא אומר בגשם כולם נרטבים. אנחנו יצאנו ביום שני בבוקר, נסענו מעמק החולה לטבריה, לאפולה, לצומת ישראל, עכשיו כבר יום שלישי, אנחנו מתים מעייפות. גם הם עייפים. בואו נעיר את החבר'ה בשתיים בלילה, עברנו עם הג'יפים בין כל הטנקים, דפקנו להם על הראש, הערנו אותם, היכון להתקפה, והטנקים עוברים בתוך מטע הזיתים, ואנחנו מילה שאני לוקח ולהשתמש בה, איך אומרים, לראות על מנת להרוג, להשמיד, זה לא יפה. אבל, והם בורחים. עכשיו, הם כל כך יסבו את עצמם טוב, איך אני אזהה אותם? נכנסתי לתוך טנק, יש פה מישהו שהיה פעם בטנקים? יופי. לחצתי על המעד, מעד זה מערכת דיבור, ואז זה משמיע קול בכל הרשת של ה-14 טנקים. ואז זיהינו איפה הם, וגם הם ישנו, אז לא זרקנו רימון או שירינו, והפקודה הייתה תנסו לא לפגוע בטנקים. ואז הם ברחו ונשארו באזור, החימוש אמרו לי 25 טנקים חדשים למוחד ביום רביעי, בא החימוש, ויום רביעי בבוקר אחרי הקרב הזה מול הגדוד הזה של חטיבה 40 הירדנית, אנחנו מתקדמים, מגיעים למקום שבו סעדנו, רחצנו, טבלנו, שמענו הסברים, אל בידן. וכשאני נוסע, ואנחנו קודם כל בטובס, מה השם העברי של טובס? טבץ. ואני נזכר בסיפור של מלך, והפלח רכב שהיא זורקת לו על הראש, ואני אומר, הנה אנחנו פה חזרנו. ואז אנחנו מקבלים פקודה להתקדם בעין בידן, לפנות מזרחה, את מערבה, דרומה, ולהיכנס לשכם. לפני 55 שנה לא היה לטנקים שום יכולת ניווט, והג'יפים היו מובילים אותם, ואני מוביל את גדוד הטנקים. יום רביעי, כ"ח באייר, אנחנו נכנסים לשכם ממזרח, ואז מתחילים לזרוק עלינו מה? אורז, סוכריות, פרחים, אלן, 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 אלן. נהג ג'יפ שלי, אורי פורק, יהודי, עולה מצרים, מדבר ערבית, רואה פתאום, לא חייל, הולך עם רובה, אולי רובה צי טורקי, עותמני, לא יודע. הוא אומר לו, בערבית, תן לי את הרובה, הוא אומר, למה? אין תיירות? ואז הם הבינו שנכנסו יהודים. הם חשבו שאנחנו עיראקים. התברר שיש יותר מרוקאים בגדוד, אבל זה לא שייך.
ואנחנו נכנסים ומתחיל באמת קרב קשה מאוד ולטרר את העיר. איתנו יחד היה גדוד 17 ושתי פלוגות נחל של גולני, והם עושים את התיאור מהתגר אחר, חיל רגלי מבית לבית. לצערנו קרה שם אסון. אותי שלחו לתצפית לשייח בילאל, ראינו מלמטה למעלה, ואני מסתכל על שכם ואני אומר, וואו, יש לי אח תאום, קוראים לו שמעון, לי קוראים לוי. הנה העיר של שמעון ולוי, גם דינה וגם הכלה והברכה, והנה אני עומד פה. והחלום שלי כל השנים היה, הייתי בן 25, להגיע לשם, מה שהיום לכל אחד די ברור שאנחנו שם, כמעט. זהו, כמעט. והנה אנחנו בשכם, ואז לצערי מטוס אחד שלנו יורד, והוא לא ידע שחבר'ה שלנו נמצאים אפשר ברכה בתצפית, ושישה חבר'ה מפלוגת הצירוף שלנו שם נהרגו. בשעה 5 אחרי הצהריים, שני אירועים, יום רביעי, כ"ח אייר. אחד אתם יודעים. אנחנו שומעים ברשתות הקשר. הר הבית בידינו. ובאותה שעה, באותו זמן, כנען, ראש העיר, מגיש כתב כניעה של העיר שכם למח"ט שלנו אורי רון. ואז העיר נכבשת, נכנעת. ההבדל במלחמות בין אז להיום, וגם מלחמת יום כיפור שהייתי, לא עלה בדעתנו, וגם בהם, גם הם, לא יורים באזרחים. צבא נלחם בצבא, כמו ה-12 בבור של גבעון, 12-12, חייל נלחם בחייל. לא יורים באזרחים, לא פוגעים באזרחים. הגדוד שהיה בדיר שרף נסוג חזרה, גיורא וייס, ממם טנקים שלנו בטנקים איקס, עומד בבית, שם קנה בחלון, בחלון בצד שני, עברו הטנקים הירדנים, שישה טנקים, שרף אחד אחרי השני. הטנקים שלהם נדלקו למה היה להם טווח נסיעה ארוך, והם לא ידעו מתי יגיעו האספקות. ואולי הצבא הציוני יפוצץ את הגשרים. אז על כל טנק הייתה חבית, בידון זה נקרא, של 200 ליטר דלק, וזה נדלק אחד אחד. וככה... מה היה להם, T-34? פטונים 48. לא, להם, פטון 48. אבל הם שמו נתיקים למעלה. כן, נתיחים בדרך כלל רואים אותם על T-34, בגלל זה אני... זה... אז גמרנו את התיאור של שכם, לנו שם רביעי, חמישי, ובחמישי אחרי הצהריים נסענו לגולן, פעם שנבוא וניסע לגולן, אז אם יהיה לכם עוד עניין. אז חן חן, תודה ש... ירים את רפון מי שרוצה לעשות את הסיור בעקבות מלחמת ששת הימים? יש ביקוש, רק תחת זמן. שני דברים להגיד לך על הצלחה. נפוליאון בונפרטה אמר לחייליו ומפקדיו, בקשו ממני הכל, רק לא זמן. אתם יכולים לבקש תחמושת, חיי ניתן לכם, רק אל תבקשו זמן. ודבר שני, הזכרת את פלוגת רעים, אז אני יש לי את הזכות, יש את הזכות לשרת כקצין אג"ם בחטיבה הזאת. כן, וזכינו גם להיכנס לג'נין, וגם לשכם, בדרך הפוכה. אתם נכנסתם ככה, אנחנו נכנסנו ככה. רבותיי, תודה רבה, יישר כוח עצום. עומד יד אנשים כאלה, אתה אומר, דור הנפילים. אנחנו נעשה סיבוב פה רגלי בפנים, רק לפני שאתם קמים, אני אגיד לכם, כשהתחנה הבאה שאנחנו עכשיו נעשה סיבוב, נראה את הסוסים, נטפס למעלה, עולים במדרגות מצד ימין, מי שרוצה לרדת יורד מצד שמאל, על הגג, בזהירות אחריותכם. אנחנו אחרי זה נרד, אני אחרי שאנחנו סיימנו פה את הביקור, שמים בווייז, אתר כף הרגל גלגל. זה נמצא בארגמן, אבל בווייז זה מופיע אתר כף הרגל גלגל, זה בכניסה ליישוב ארגמן, שזה בעצם לרדת בכביש הבקעה, שמאלה, עוד פעם שמאלה לארגמן ואז שמאלה, נוסעים שם בין החממות ומגיעים לשם חנייה גדולה. זהו, אז מי שרוצה לבוא, אנחנו עולים עכשיו למעלה.
החוצה, רואים פה את מטע הדברים הגדול הזה שנמצא בכולו בשטח ירוק על תוואי של נחל תרצה. כשאני נמצא במקום הזה אני רואה את כל התוואי של נחל תרצה, כל מי שיבוא ויוצא להיכנס בתוואי הזה לכיוון שכם אני רואה אותו ושולט בו. אני יכול להחליט שאני עכשיו מוציא את הסוסים והופ, רץ בצ'יק צ'ק לדרך ועוצר, בודק מי זה, למה זה וכולי. הדבר השני, מי שיסתכל לכיוון מזרח, אנחנו רואים את כביש הביקה. כביש הביקה הוא הכביש שהולך מדרום לצפון, במקביל, נכון, כביש 90, על הירדן. זמנו זה היה עובר קצת יותר קרוב אלינו, רואים שם ממש את המערות שם. נכון, אחרי זה העבירו אותו קצת. כן. תביא, מי שיסתכל פה רגע שנייה מצד ימין, נראה פה את המגדל, הוא נראה לכם נמוך, גובהו 3 קומות, כי ההר, הטופוגרפיה שלו הולכת ויורדת. אז המגדל הימני, גובהו 3 קומות, זה החלק העליון שלו, אתם רואים שיש עמדות של ירי פה, מצד ימין, מגדל אחד. זה המגדל הזה, זה החממות, אתה רואה? לא, זה.
יש גם עותמני שזה מתחתנו, ויש גם בצד שני בריטי. חברים, בואו תתקרבו רק בזהירות, לא נגיע לקצה. מה אנחנו רואים מפה כמה דברים? אני לא משתמש ברמקול או שכן? היי. אתם צודקים, שלא נגמור את הקול שלי בצעקות. אז ככה אני יכול לדבר נמוך. מה אנחנו רואים מפה? בעצם אתם רואים את המבנה הטורקי. בוא שנייה, תעזור לי. בוא רגע. דוד, תדבר, דוד. תן לנו בראש. היי. נחזיק. אתם יכולים לראות את התמונה, אנחנו נכנסנו מפה. השלט הג'יפטליק עדיין נמצא. רואים את הרכב, אתם יכולים להעריך איזה שנה זאת. תראה לכולם. ג'יפטליק, אמרתי, שאלו אותי כמה אנשים, זה אדמות הסולטן. בסדר? האדמות של הסולטן. עכשיו, מה שאתם רואים, המגדל הימני, אתם רואים את החרכי ירי שלו, ואם אתם רואים בחלק העליון מצד שמאל, מה יש לו? ארובה. למה יש ארובה? מה, צריך לחמם פה? יש שלג? נכון מאוד. אז יש פה שני דברים. אחד, הארובה הזאת מחוברת לאחד החדרים, משמשת קודם כל לבישול, אבל גם לשריפה של כל מיני מכתבים, מסמכים סודיים, מה שנקרא חומס שהיה פעם ששורפים אותו באש, מי שמכיר בבסיסים הישנים היום גורסים את הכל. אבל פעם היו חייל שהיה הולך בחוץ והיה מדליק את הכל, שורף את כל המפות ודברים כאלה. יפה, אז זה הארובה שמוציאה את זה. בתוכו, בחלק העליון, אם תיקחו את החלק העליון, שם יש מיכל של מים, מבטון, שבעצם מאפשר זרימה של מים למצודה. גם אם מים מגיעים לשם לאט, בסוף אתה פותח את הברז, יורד מים כי יש גרביטציה. ועדיין, גם כשיש את המחל, אפשר להגיע לחרכי הירי האלה ולראות. מי שיסתכל מצד ימין, יש מרזב. המרזבים האלה... חרכי ירי מתחת לחרכי? לא. אם אני עומד עכשיו בתוך המגדל, יש פה בריכה. אני יכול ללכת כחייל מסביב לבריכה ולהשתמש בחרכי הירי. בסדר? תבואו לסיום בנווה צוף, נראה לכם את כל סודות המצודה. דבר נוסף, אתם רואים את המרזב הזה? כל הברזל שיש פה כמובן נשדד, אבל במקומות אחרים אלה מרזבים מברזל יצוק. זאת אומרת, זה לא פח או משהו כזה, זה ברזל. כל המרזבים של המצודה מחוברים למה? לבורות המים שנמצאים פה למטה. יש 4 בורות מים שנמצאים בכל מצודה. מערכת המים הזאת מחוברת ועובדת עד עצם היום הזה. תראו, אפילו בתקופה הטורקית, אם תסתכלו סתם, דברים קטנטנים שעושים את ההבדל. אם מי שיציץ פה ויסתכל, יראה שיש פה ניקוז לגג. הגג פה הוא גבוה, ואם תסתכלו, אז יש פה אבן יפהפייה שמנקזת את הנגר העלי ושופכת אותו למטה. למה? כדי שלא יזרום על הקיר, ילחלך, יכול להרער אותו וכו'. 4 כאלה. כשזה טוב, אז זה עובד גם אחרי 100 שנה. איזה שנה זה? זה לא טוב גם אחרי 20 שנה. זה מצב טוב. איזה שנה הקימו את זה? סופה. מהקודמת. שנת המנדט. זהו, היה פה בסיס צבאי. אם יש למישהו עוד שאלות, הערות, תוספות, מוזמן. הוא מרים את הרחפן, רוצה שכולם יסתכלו לעשות רגע. אתה רוצה שנשכב? אתה רוצה שנשכב ונעשה תנועות של דג? טוב, אז הוא ירים את הרחפן ואנחנו נצלם. אפשר לעלות למידע הזה? לדעתי הוא נעול, אבל אם אתה מנסה לעלות אליו זה רק מלמטה, אתה צריך לרדת ולעלות. זהו. זה כל מיני כאלה שמחפשים פה כל מיני דברים. אגב, מסביב יש כל מיני דברים כמו הבונקר שנמצא פה מהתקופה, מה שנקרא, שצהל ישב פה, יש פה תעלות קשר. למעלה זה בסיס צבאי פה למעלה. יש כאן משהו עתיק יותר, אתה רואה ששם חפירות. איפה החפירות? ממש מעלינו. פה? בפסים האלה? לא, סתכל שם הבא. האוהלים האלה. כן, יש פה כל מיני, יש פה מבריכת מים וכו'. מי שמסתכל מימיננו רואים את קרן הסרטבה ממש מולנו, ומצד שמאל איפה שהאנטנות זה הבסיס הקשר, שכשמטפסים עולים עד אליו, מכנים שם את הרכב ומטפסים ברגל אל הסרטבה. אז אנחנו רואים את הסרטבה. אגב,
הגיוני ביותר, לא רק הבריטים, הירדנים, ואנחנו בעקבותיהם מקימים מצודות פה לאורך, גם החשמונאים, הנה אחת מהמצודות החשמונאיות. ומפה תמשיכו דרום, כל המצודות האחרות שביקרנו והיינו בהן, אורקניה וכו' וכו', נמצאות ושמורות על הגבול הדרומי. הרחפן עלה, אנחנו לא מחכים לו, אנחנו יורדים למטה קדימה. אז אל פה למשהו שיש... מה זה מתחם? רק שנייה, אחד אחד. המתחם לא יודע. לא יודע? עוד שאלה. שנייה, יש שם מבנה גדול ארוך לבן. איפה מבנה ארוך לבן? מה סטטוס של המקום? בתור ילד קטן. ירון, שבת שלום. שבת שלום, ביי ירון. רבותיי, אנחנו שמים בווייז. מה אמרתי שמים? אתר כף הרגל בגלגל ונוסעים בזהירות.